אבא שלי, אחרי איזו תפילה מסוימת, אמר לי את בקשתו האחרונה. שלוימלה, בכל תנאי מה שלא יקרה, תישאר תמיד יהודי, תאמין תמיד באלוהים, ואז אלוהים תמיד ישמור עליך. אל תשכח מיד. הייתי בן 14. אמא שלי הוסיפה עוד שתי מילים. היא אמרה את זה ביידיש. שלוים עלי, גי. לך. כי עליך לחיות. הייתי ברגעים האלה כל כך שטוף דמעות פרידה, שאז לא ידעתי להעריך את החשיבות של הציווי האימהי הזה. היום בגיל שלי, של 96, ברור לי מה שהציל את החיים שלי, שום דבר אחר לא, רק שתי מילים האלה של אימא. עם שתי מילים האלה, אימא השאילה בי, זה כוחות אדירים. בלי הכוחות האלה לא הייתי שורד. אני הרגשתי, אז הייתי כבר כולי נער התלראי. התחלתי לשנוא את עצמי שאני יהודי. עד כך זה ידיע. פה כבר התהליך לשינוי דמות לנער התלראי הוא שלמה לגמרי. שלמה בתוכי נעלם לגמרי. נעלם לגמרי. קוראים לי שלמה פרל, נולדתי בגרמניה, בעיר בשם פיין, זה בצפון גרמניה, ביום 21 באפריל 1925. אנחנו היינו ארבעה ילדים, שלושה בנים ואחות. אני הייתי הכי צעיר, ביני ובין אחי הגדול היה הבדל 16 שנה. לאבא קראו עזריאל, לאמא רבקה או רבקה. אבא שלי נולד במזרח פולין, בעיר בשם זמוש. אמא נולדה בקובנו, בליטא. הם הגיעו לגרמניה אטומית לרייטות, זה היה ב-1918, הייתה רפובליקת ויימר. לאבא שלי היה ברחוב המרכזי של העיר חנות נעליים. אנחנו היינו בית דתי מאוד. אבא שלי היה תואר רב. הוא היה חבר באגודת ישראל. כלומר, אנטי-ציוני. אבא כל פעם קרא לי ללמוד שיעור בגמרא. לרוב לא הבנתי מה הוא מספר לי. כל יום שישי לקח אותי לסינגוגה, בגמרא קראו לזה סינגוגה, והיה לי תמיד קשה לעזוב את מגרש המשחקים עם ילדים. כי הצלחתי לבוא הביתה מוקדם מספיק בשביל להתרחץ, ללבוש חולצה לבנה וללכת לסינגוגה. אנחנו היינו קהילה קטנה מאוד באותה עיר, בקושי 30 משפחות. Thank you.
ההורים דיברו יידיש, אנחנו ילדים דיברנו גרמנית. ואנחנו תמיד, אני במיוחד, תמיד כעסתי על אבא, דבר גרמנית. התביישתי מהיידיש. רצינו, אנחנו ילדים, רצינו להיות גרמנים לכל דבר. דרך אגב, הייתי תלמיד יהודי יחידי בכל הבית ספר, לא רק בכיתה. אבל לא הרגשתי שאני בעיני מישהו אחר. הבנות של המשפחות של המערביים, וסט-יודן קראו לזה, לא רצו כל כך להתיידד עם בנים של האוסט-יודן. כך שלאחים שלי היו רק ידידות בנות גרמניות. בגיל 8, היטלר הגיע לשלטון. אנחנו הילדים, הילדים קטנים, טרם ככה מתעניינים בפוליטיקה. אני המשכתי לשחק עם ילדי השכנים, למרות שכבר נאצים היו בשלטון, ככה שאנחנו לא כל כך עוד הושפענו מהאווירה החדשה. פעם אני זוכר הלכתי עם אבא לבית כנסת, מאחוריי שמעתי כזו קריאה, יהודים, תרדו מהמדרכה, אתם מלכלכים את הרחוב הגרמני, משהו כזה. אבל בתור ילד אתה לא כל כך הבנת מה הולך פה, ולא כל כך זה השפיע עליי. שמעתי את הנאומים של היטלר, שם הרכיבו כמעט בכל פינת רחוב רמקולים, ושמעתי איך שהוא צורח עם הנאומים, הוא היה נואם קריזמטי. אני שמעתי את זה. אבל זה, חשבתי, זה לא נוגע לי, אני עוד ילד קטן. אנחנו ילדים עוד לא שייכים לעולם המבוגרים. כשיצא החוק בגרמניה, חוקי נירנברג, עכשיו שללו מיהודים את כל הזכויות. בעקבות החוק הזה גם גורשתי מהבית ספר. אני זוכר עד היום הזה, זו הייתה החוויה הטראומטית של הילדות שלי, אותו הגירוש הברברי מהבית ספר. רק בפני שאני בני מישהו משהו אחר. עם הגירוש מהבית ספר התחילה עבורי השואה. והייתי בכיתה ג'. הייתה משמרת לפני החנות של אבא שלי, לא לקנות ליהודים. אבא הביא הכל לבית שלנו. אבא שלי, היות היה מאוד דתי, הוא תמיד אמר, אני סומך על האויבשטה. ביידיש אלוהים אומרים זה דאויבשטה. אבל אחרי שכבר עשו אריזציה של החנות, אבא שלי נאלץ למכור את החנות בסכום ממש מגוחך. וכך שאנחנו עזבנו את גרמניה, כל המשפחה, זה היה ב-1935. ועברנו לעיר שנייה בגודלה של פולין, ללודז'.
בפולין קודם כל הגענו כפליטים. בקושי הסתדרנו למצוא דירה. אני הרגשתי שאני רציתי כל הזמן לחזור לפיינה. אני זוכר שאפילו בדירה חדשה בפולין הכרזתי על שביתת רעב. אני רוצה חזרה לפיינה, עד שכך נאיבי הייתי. והיו עוד בעיות, למשל, בגרמניה הייתי אוסט-יהודה, ופה אצל יהודית פולונים הייתי גרמני. אז קיללו אותי יקה מתטופ קווה, כי גרמנים שותים קפה, ובפולין תה. אז קיללו אותי יקה פוץ מתטופ קווה. ואני נורא סבלתי מזה, לכן רציתי חזרה לגרמניה. אבל במשך הזמן זה עבר, התחלתי ללמוד בית ספר, ופה כבר היה בית ספר ממלכתי, פולני ממלכתי, אבל רק ליהודים. החברים שלי רק יהודים. לא היה לי אף חבר פולני, נוצרי פולני. והתחילו חיים נורמליים שוב בפולין. בפולין הייתי בשני תנועות נוער. אחד קורא לה גורדוניה, זה ארגון ציוני, וגם הלכתי למפלגת בונט. בונט זה שמאל קיצוני. למה הלכתי גם לבונט? כי שם החברים שלי הכי קרובים, היו שני חברים, הם היו חברי בונט. ושם הלכתי למועדון ללמוד שח. אז גם הייתי בבונט וגם הייתי בגורדוניה. אספתי כסף לקרן קיימת וגם הלכתי להפגין באחד במאי למען הפרולטריון. ב-21 באפריל 1938 היה לי בר מצווה והייתה חגיגה בבית גם רק עם חברים מהכיתה הפולנית. כבר היו מפגשים חברתיים עם כל מיני משחקים, עם בקבוק מסתובב, ופתאום הגיע חייב להתנשק. אז פעם ראשונה התנשקתי עם בחורה, היא אחר כך גם הייתה ככה, חברה שלי יותר קרובה, כן. קראו לה סלה. לי קראו סלק בפולנית. כן, זו הייתה החוויה של ההתפתחות הצד הרומנטי בגיל 13-14. ביום אחד כל החדש הזה התמוטט מחדש. כשבאחד בספטמבר 1939 גרמניה פלשה לפולין ופתחה ביום הזה מלחמת העולם השנייה. כבר 4 ימים הם כבר היו בלודז', אבל מיד התחילו גם רדיפות אחרי יהודים. אני זוכר, הלכתי פעם ברחוב, זה היה בבניין של הגימנזיה היהודית, לקחו יהודים, ניסו לתלוש להם את הפאות, רצתי כולי פחד ובכי הביתה, ויהודים התחילו לחיות בחרדה מה יהיה גורלם. עבור 4 חודשים, גרמנים ציוו את כל משפחות יהודיות לעזוב את הבתים, להיכנס לגטו. הגטו אמור היה להיות באזור העוני של לודז', קראו לה הבאוטי. בשביל לא להיכנס לגטו,
הוריי החליטו לשלוח אותי, הייתי אז כבר בן 14, יחד עם אחי יצחק, שהוא אז כבר בן 30, ששנינו לא ניכנס לגטו, ננסה מיד להימלט למזרח פולין. נתאר קצת את הפרידה מהוריי, כי זה עד היום הזה במרכז חיי. אבא שלי, אחרי איזו תפילה מסוימת, אמר לי את בקשתו האחרונה. שלום אלה, בכל תנאי מה שלא יקרה, תישאר תמיד יהודי, תאמין תמיד באלוהים, ואז אלוהים תמיד ישמור עליך. אל תשכח מי אתה. אמא שלי הוסיפה עוד שתי מילים. לפני שעזבת אותה, היא אמרה לי, שלום אלה, גיי, לך. כי עליך לחיות. עם שתי מילים האלה, אמא השאילה בי זה כוחות אדירים. לא אני הייתי אז יודע שאני עוזב אבא ואמא לתמיד, לא הייתי הולך. הייתי בן 14. אבל חשבתי שזה רק מלחמה תסתיים, אנחנו נחזור. וכך שני אחים עזבנו בית אבא ואימא, ודרך לא דרך, תרמלא סכנות, הגענו לנהר בוק, שהוא היה גבול בין הגרמנים והרוסים, עם סירת דייגים פולני, עברנו את הנהר. דרך אגב, רק אני עברתי, כי לאחי פתאום כבר לא היה מקום, הוא נשאר פה ואני עברתי למזרח פולין. הסירה, כשהתחילה להתקרב לחוף השני, התהפכה, ואני את הילד היחידי, לא תפסתי קרקע, היתר תפסו קרקע ויצאו רטובים לחוף. אני התחלתי לטבוע בין גושי קרח, וחייל של צבא אדום, הפרין, קפץ למים והציל אותי מהטביעה. למחרת יצחק בא עם הסירה הבאה, ויחד נסענו לעיר ביאליסטוק, כי שם הייתה קהילה יהודית, והיות והייתי עוד בן 14, יחסנו אותי בבית יתומים בעיר בשם גרודנו. ואחי, היות כבר בן 30, לא כבר גיל להיכנס לבית ילדים, הוא המשיך את דרכו הלאה צפונה לעיר וילנה, כי הייתה לו שם חברה, גם התחתן איתה, וכזוג נשוי גרו בוילנה. ואני נשארתי בגרודנו, אותה החורף, ינואר 1940. כשהייתי באותו בית ילדים, אפשר היה להתכתף עם הגטו. אני הייתי מקבל גליות מהגטו, וגם שולח גליות לגטו. ואני זוכר פעם אבא שאל אותי באחת הגליות, אם אני אוכל שם כשר, אם אני שומר שבת. כתבתי לו, אבא, אני כאן לא שומר שבת, לא אוכל כשר. הבעיה עכשיו להישרט. ברור שזה היה בית ילדים סובייטי עם חינוך סוציאליסטי. הייתי בהתחלה פיוניר, אחר כך קיבלו אותי לקומסומול, זה תחום מפלגה. והייתה תרבות, הרבה ספורט. אחותי נשארה עם הוריי בגטו. הוריי רצו גם להציל את אחותי, וניצלו סיטואציה שאחותי הייתה שייכת לקבוצת נערות יהודיות שהיה להם
עבודות חוץ, לתתי רחובות של לודז'. ביום עבודה אחת, אחותי הספיקה לברוח לתחנת רכבת. את הכתובת של בית יתומים היא ידעה מהמכתבים ששלחתי הרי לגטו. אז ערב אחד ישבנו, אכלנו, אני זוכר, דייסה, קשה, קוראים לזה ברוסית. בא מחנכת, אבל מישהו רוצה לראות אותך. אני פותח את הדלת, אחותי עמדה ברטה, כולה בכי, בסחבות. אני לא אשכח את הרגע הזה, איך שהתחבקנו, בכי כולנו. והיא גם נשארה לישון אצלי, לילה אחת. היא סיפרה לי על הגטו, על האבא ואימא. דאגתי מאוד להורים שלי, מה שלומה, מה גורלם. וכל הזמן התחבקנו, התנשקנו ובכינו. זה היה לילה בלתי נשכח עבורי. למחרת נפרדנו, והיא נסעה לווילנה, והיא תחתה עם יצחק וגיסתי. עכשיו הם גרו שלושתם בווילנה. וב-22 ביוני 1941, ב-4 בבוקר, למרות ההסכם לאי התקפה, גרמניה פשעה לברית המועצות. בית ילדים שלי היה עכשיו סך הכל 15 קילומטר מהגבול הגרמני החדש. באו מיד כל המדריכים, העירו אותנו, מהר מהר להתלבש, עלינו לנוס, להגיע לעיר בשם מינסק, זה בערך מעל 200 קילומטר, ובית המנוסה הזאת, מגרודנו למינסק, למדתי להכיר מה פירוש המושג גיהנום עלי אדמות. המונים ברחו בצורה היסטרית מזרחה, הכל בער בסביב, אבל פה כבר היינו מקוטרים על ידי הוורמאכט. הם ציוו לכל האלפים להסתדר על שדה פתוח לתורים ארוכים, לשם מיון והסגרה אל השבי הגרמני, כי הייתה להם פקודה מפורשת. במלחמה נגד ברית המועצות לא לוקחת לשבי אף יהודי, וגם לא פוליטרוק. כששמעתי את זאת, קודם כל הצטרפתי אל התור ארוך ביותר, בשביל להרוויח זמן. כי לי עכשיו היה ברור, כל צד קדימה מקרב אותי לקץ. אמרתי, כבר הייתי בן 16. ברור שרעדתי על כל גופי. רק עם השפתיים, עוד איכשהו הצלחתי למלמל, אבא, אמא, אני עוד לא רוצה למות. בינתיים השכל שלי עבד. הייתי כולי מבוהל, אני הולך למות. אבל בכל זאת יש אינסטינקטים איכשהו עוד פעלו. באיזה שלב מסוים, בזהירות רבה, שהגרמנים לא יפרינו, חפרתי עם הכף של הנעל בור קטן בתור אדמת השדה הרכה, וטמנתי לדוחו את כל התעודות שלי, שהוכיח מוצא יהודי, וקברתי את זה חזק. ועכשיו ללא תעודות המשכתי גם אני להתקדם. פתאום שמעתי לקראתי פקודה בגרמנית, ידיים למעלה. באמת הגיע תורי, הרמתי את ידיי הרועדות, מולי עומד חייל גרמני, ופתאום שואל אותי, אתה יהודי? דבר ראשון נזכרתי באבא. אבל למזלי הגדול היה לי פה גם יד ברור. אם אני אגיד לו את האמת שאני יהודי, אני אקבור 5 דקות מוצא להורג. עליי היה פה להחליט במהירות בזק, החלטה גורלית,
להחליט בין חיים ומוות. להחליט בין אמא ואבא. הפתאום שמעתי בתוך האורבייה של מחשבות את קולה של אמא, עליך לחיות. ואמרתי לי בקול שלא ישיר שום ספק. אמרתי, לא, אני בן לאום גרמני. זה בגרמנית פולקסדויצ'ר. והנס קרה שהוא האמין לי. עכשיו, מדוע נס? כי כל הגברים שהגיע תורם הסתברו להוריד המכנסיים לפני הגרמנים. והם בדקו מי הגברים האלה נמול. כלומר, הוא יהודי. אלו הוצאו החוצה להוצאה להורג, לשם ביער, עם תיאור יחידות של האס-אס. ולי לא רק שציבה להוריד את המכנסיים, שמח אותי נער גרמני, לקחו אותי על כזה זחלם למפקדה שלהם. שם איזה רב סמל קיבל אותי ככה, ממש בזרועות פתוחות, גרמני. פולקסדויצ'ר. אבל סדר חייב להיות, שאלתו הראשונה הייתה, איפה התעודות שלך? וכאן נאלצתי להשתמש בנשק היחידי שאז עמד לרשותי, השקיה. פתאום הוא שואל אותי ככה למען לרשום פרטים שלי, מה שמך הפרטי? נקפתי בשם הראשון שבא לי עד קצה הלשון, יוזף. כן, וכך נהייתי יוזף פריאל, ולא ידעתי איזה סיפור פה עכשיו לא יומן יתפתח. הם הלביש אותי במדים, קיבלתי שוק לא קטן, כשפתאום אני רואה על החזה שלי נשר ממצלב קרס. ושימשתם תורגמן רוסית גרמנית. קראו לזה צוולפטה פומרשה פנצה דיוויזיון. דיוויזיית שוריון מספר 12, כל הקצינים וכל החיילים נורא אהבו אותי. מיוזף הדביקו לי מיד כזה כינוי חיבה, יופ. פרוש בלי שידעו שאני יהודי. היה לי קצין אחד בפלוגה שלי, הוא ניסה כל הזמן לאהוב אותי בצורה קצת אחרת. כל הזמן ככה חיבק אותי, אבל בצורה כזו מופרזת. תמיד שמעתי בין למילים כאלה מתקתקות, תמיד הוא הציע, בוא נלך לטייל ליער, תמיד ליטף אותי, נגע בי, אבל אף פעם לא קיבל את ההסכמה שלי, מה שהוא רצה. אבל יום אחד פחות זאת משהו קרה בינינו. עשיתי פעם להתרחץ, כי אז היה קיץ לוהט ברוסיה ב-1941. ואני לא יכולתי לחשוש לעצמי את הקלות דעת, להתרחץ בנוחותם, שאיש לא יגלה שאני נמול. תמיד המתנתי, יום אחד, כולם סיימו, גם אני נכנס, זה היה כזה מטבח של איקרוסי, כזה עם תנור ענק. מילאתי לי כזו גיגית עם מים חמים, רק הספקתי להתפשט, איכשהו פתאום הפתיע אותי, תקף אותי, חיבק אותי חזק. כאן נאבקתי בכל כוחותיי נגד ניסיון האונס הזה. עד שגם סוף סוף הצלחתי להשתחרר מהחיבוק. והסתובבתי עליו. הוא עמד מולי, אני לא אשכח, היה אדום כמו סלק. הביט אליי, פתאום הוא גילה שאני נמול. ומיד גם אמר לי, יופ, הרי אתה יהודי. הפעם בכלל לא הקרשתי. פרצתי בקול רם במחי, התחננתי על חיי, כי דבר אחד הייתי בטוח, זה הסוף. הוא מביא את האקדח יורה בי. סיבה מספקת, אני יהודי. אבל הייתה לו עוד סיבה לא פחות חשובה להרוג אותי. כי מרגע זה ידעתי את סודו של האיש, שהוא הומוסקסואל. אבל פה קרה באמת משהו, חוויתי רגע אנושי.
קודם כל מפגש עם יוב, אל תבכה בכל רם כזה, מישהו עלול לשמוע אותך בחוץ. אני לא אעשה לך הדבר רע. ופה הוא אמר לי משפט, אבל יוב, תאמין לי, קיימת גם גרמניה אחרת. אבל אחר כך עצה שוב, גורל אמר, הוא נהרג באחת הקרבות, סביב לנינגרד. המסלול היה חזית מרכזית, כלומר מינסק, ויטב, סמולנסק, מוסקווה. ואני עברתי את כל המסלול הזה. את כל חודשי קיץ של 1941, כלומר יוני, יולי, אוגוסט וספטמבר, עברתי איתם את כל המלחמה הזאת. ראיתי הגרמנים על נשק להביורים. נכנסו לבונקר שאנשים חיו שם, החיילים, שרפו אותם חיים. את זאת ראיתי, הייתי בן 16. לא ראיתי ממש הוצאת יהודים להורג, וזה עסקו היחידות מיוחדות שצירפו לוורמאכט לשם רצח יהודים. יום אחד הייתה שמועה בפיקוד הדיוויזיה שהפיורר מבקר את היחידות שלו בחזית. פתאום ראיתי שהגיעה שיירה של משאיות באמצע השדה, הקימו כזה אוהל ענק, קצינים וחיילים מאחורי השומרים של האס-אס. אני והייתי עוד ילד כזה קטן, תמיד הייתי קטן, השתחלתי עד לשורה, עמדתי על יד האיש אס-אס השומר. פתאום ראיתי באמת נוחת על השדה מטוס, ויוצא ממנו היטלר עם השליש הצבאי שלו. מברך לוחץ יד לגנרלים. לי הייתה מצלמה, וצילמתי את היטלר. הגיע חורף רוסי בינתיים. יום אחד נקראתי למפקד שלי, שהייתי תורגמן אישית שלו, הוא הציע לי, לקחתי את האימוץ להיות בן שלו, הוא היה חשוך ילדים, הוא היה בעל אחוזה גדולה בפומרניה, ליד שטטין. המחשבה הראשונה שלה הייתה, הרי יש לי אבא ואמא, אבל ברור שהסכמתי לאימוץ, כי לא רציתי להגיד לו לא, הייתי מעורר איזה חשד. אחיינית של המפקד שלי, היא הייתה אשתו של בלדור פון שירח. בלדור פון שירח היה מפקד הנוער היטלראי. עם המלצה שלה, הגעתי לאותה הפנימיה של הנוער היטלראי. קיבלתי תעודה, לפני שנפרדתי מהיחידה, כתוב שאנחנו מאשרים שלפולקסדויצ'ר יוזף פריאל, עקב פקיעה של פגס, כל התעודות שלו הושמדו, ואנחנו מאשרים שהוא שרת אצלנו בנאמנות כתורגמן, ואנחנו מבקשים לבוא לעזרתו בארץ כפי שאולי יידרש. בחורף שנת 1941 ל-42 נשלחתי עם התעודה שלהם לגרמניה, לאותה פנימיה של הנוער היטלראי.
כשהביאו אותי מהתחנת רכבת לאותה הפנימיה, פה כבר קיבלתי שוק, כשהייתי בחזית הבניין שורה של גלים, צרי קרס של כל מיני צורות, גם אס-אס היה ביניהם. קיבלתי פה שוק רציני. עכשיו ידעתי לאן אני פה נפלתי עכשיו. אם פה יוודע להם שאני יהודי, כי קניבלים יאכלו אותי. ככה חשבתי. פה כל הזמן גם חזרו על זה, אנחנו נקבל חינוך ברוח נציונל סוציאליסטית, כי ההכנה אחר כך לשרת בשורות המפלגה. היה לנו משטר כמו טרום צבאי. קיבלתי מדים של נורת לראי. הסכנה הגדולה הייתה מקלחות, היו גם בדיקות רפואיות, ואם מישהו היה מגלה שאני נמול, ודאי שזה היה סוף שלי. אז במקלחות היה לי מזל שהתאים היו לבודדים, לא כללי. ואיש לא חשד בי. כי זה היה בלתי אפשרי לחשוב שאיזה נער יהודי התגנף עד למרכז המדינה השמורה הזאת. היה SA, היה SS, היה קריפו, היה זיפו, היה גסטאפו. לכן איש לא חשד, איש לא חשב בכלל בקיבוץ. אני ידעתי שהורגים את העם שלי, אבל לא רציתי לדעת בשביל לשמור את האנרגיות להישרדות שלי. כשאני רואה סרט תאוני מאותה התקופה, ברגע שנראה דגל צלף קרס, יופ מתעורר. ברגע שהוא רואה איך שהם צועדים, יופ רוצה לצעוד איתם. אני לא יכול להתפטר מהאידיאולוגיה הזאת. הנערית לרעי חי בתוכי. ואני כבר היום בן 96, אני עדיין חייב להתמודד בתוכי עם אותה אידיאולוגיה נאצית, עם אותן הדוקטרינות הנאציות, שאז, כשהייתי בן 17, 18, כל כך עמוק השתרשו בתת-הכרה שלי. הם טענו שכל יהודי הוא מגלם את השטן עלי אדמות. הוא התגלמות הרוע. הנאצים הגדירו את עצמם כעטוף החדש, העולה, המחר, ובשביל לשמור על זה צריך לשמור את האויב של העטוף החדש, את הרוע, את השטן, כלומר את היהודי. והם טענו שהגזע הארי הוא החזק ביותר, המשובח ביותר, העליון. אני הרגשתי, אז הייתי כבר כולי נערית לרעי. אני התחלתי לומר לעצמי, וואו, אני פה שייך לכוח שכובש את העולם. הייתי כולי נלהב שאני שייך לדור המייסדים של אותה אימפריה לאלף השנים שעומדת לקום. פה כבר התהליך לשינוי דמות לנער התלראי הוא שלמה לגמרי. שלמה כמעט ונשכח ממני לגמרי. הדומיננטי נהיה עכשיו הנער התלראי יופ פריאל, או יוזף פריאל. רק בלילות בא הזיכרון הביתה, במיטה,
חלמתי, התגעגעתי הביתה לאבא ולאמא, כן? כי ידעתי שאני פה כל רגע בסכנה. כל רגע יכולים פה לגלות ולהרוג אותי. הייתה לי חברה, היא הייתה חברת BDM, זה בונד דויטש המדל, זה ארגון בנות גרמניות, ככה לתרגם. קראו לה לני, שם משפחה לץ'. יצאנו יחד לבילויים וזה. אני לעתים קרובות גם ביקרתי אצלה בבית. יום אחד באתי לבקר אותה, היא לא הייתה בבית, היא ארזה חבילות לחיילים בחזית. האימא של לני קראו לה מריה, וכשהייתי שוב להיפרד, אימא אומרת, יופ, תישאר רגע. בקושי התיישבתי בקורסה, ניגש אליי, ושאלת אותי, יופ, תגיד לי, אתה באמת גרמני? אני לא יודע איפה באותו רגע נעלמו מנגנוני הגנה שלי, הם עבדו הרי למופת. הם בגדו בי. ואני אמרתי לה, ספונטני, פתאום עכשיו, לא, אני לא גרמני, אני יהודי. וממש התמוטטתי כי ידעתי, זהו עשו. כי לפי חוק בגרמניה, מי שמסתיר יהודים זה עונש מוות. הבדור האישה הזו ניגש לטלפון, מזמינה משטרה בגמר. אבל פה קרה משהו אחר לגמרי. היה לי שוב מזל. אני לא אשכח, כשאני ככה התמוטטתי, היא ניגשה אליי ונתנה לי נשיקה על המצח. הנשיקה הזאת אני לא אשכח לעולם. ואמר לי, יופ, אני אישה דתייה קתולית, אני לא אסגיר אותך. אבל הזהיר אותי בפני הבת שלה. הבת לא ידעה שאני יהודי. התחילו אצלנו לחלק תעודות חופשה לחופשת חג המולד. הפעם אני ביקשתי תעודת חופשה. למרות שעד עכשיו לא נסעתי, כי לא היה לי לנזנס. אני נסעתי גטו לודז. זה היה ביקור מאוד דרמטי. הנסיעה לגטו היה באמת בסוף 43 בדצמבר. לקחתי ברשבון את הריזיקו, את הסכנה, אני נוסע ללודז מה שלא יהיה. ואני הגעתי ללודז ועמדתי מול הגדר של הגטו. אני במדים שחורים של חורף, בחורף היינו במדים שחורים כמו לאס-אס, מלא סבי קרס, הייתי כבר בעל דרגה, הוא עובר סמל. ואני הסתכלתי תוך הגטו. זה החורף, ראיתי גביעות קבועות ברחובות. כל גביעה חשבתי אולי זה של אמא, של אבא. הלכתי עם הכביש לאורך הגדר, עד שהגעתי לאחד שערי כניסה לגטו. עצרתי באיזו מנת רחוב, זה בדיוק היה מול איזו כנסייה גדולה, במחשבה איך אני עובר את השער הזה. שם עומד שומר גרמני. פתאום אני רואה מתקרבת חשמלית עירונית, עוצרת לפני השער. עכשיו, מהגטו יוצאו שני שוטרים יהודים של משטרת הגטו, נעלו את הדלתות מבחוץ, שאיש לא יוכל להתגנב פנימה. רק אז השער נפתח, והחשמלית נכנס לתוך הגטו. עכשיו, כל כך פשוט. הלכתי לתחנה אחת לפני הגטו, ועם החשמלית הבאה, אני גם נכנס לגטו לודז. איזה גל של התרגשות הציף אותי קשה לתאר. כי הייתי בטוח, עוד מעט אני יורד ואני אצל אבא ואמא.
זורק מלא את המדים וגורלי נקשר איתם. זה טוב ולרע. אבל איך אומרים, כי גודל הציפייה, גודל ההרזבה. חשמלית רצתה את כל הגטו ענק היה. אבל היא חסתה את הגטו הענק הזה ללא תחנות, כי ליהודים הרי אסור להשתמש בחשמלית. ואם עוד חשבתי באיזה, בסיבוב בעתה, לקפוץ החוצה, גם כן בלתי אפשרי היה. כי לאורך כל המסלול, היה מצד שמאל, צד ימין, היו גדרות תיל גבוהות. וכך נסעתי דרך גטו לודז' 12 יום, כל החוש. אבל מה שרציתי, לשמה באתי, המטרה, לא ראיתי לא את אבא ולא את אמא. למרות שנודע לי אחרי מלחמה, הוריי אותו היו בחיים אז. אבל ידעתי מיד להביא את הסוויץ', כשחזרתי, אני שוב בפנימיה. וכך חזרתי לאותה הפנימיה. זה כבר היה 44, בנות צפות הברית התחילו להתקרב לגבולות גרמניה, מהמזרח הצבא האדום, מהמערב האמריקאים, אנגלים והצרפתים. היטלר הוציא מהבונקר שלו פקודה, כל הנור היטלראי להפסיק את הלימודים אל הנשק, להציל מולדת גרמניה. ואז בגרמניה יצא לשוק נשק אנטי-טנקי חדיש, אז קראו לזה אגרוף פלדה, פנצר פאוסט. וגם אותי ציידו בכזה פנצר פאוסט ונשלחתי אותו לחזית. בתור חייל גרמני עכשיו מגויס. יום אחד שמרתי עם עוד קבוצה, בערך 12 חבר'ה נדמה לי היינו, על גשר של אוטוסטרדה. פתאום על הגשר הופיע צבא אמריקאי. ראינו כיצד הקצינים בורחים כבר מהמכוניות שלהם, והחבר'ה ששמרו אותי קיללו אותם. עריקים, בוגדים. והם עוד נשבו ביניהם, אנחנו נמשיך ללחם עד הניצחון עבור הפיורר. האמריקאים לקחו אותי למחנה שבויים, הייתי שם כמה ימים כחייל גרמני, כי גם זה מין סיטואציה, הייתי אומר, סוריאליסטית. אני שלמה פרל במדים של צבא נאצי בשבי אמריקאי. היות וארגון הנוער היטלראי לא הוכרז כארגון פושע מלחמה, שוחררנו כעבור יומיים. ובשבילי המלחמה הסתיימה, יצאתי חופשי. מה שמעניין לציין, שאת היומיים הייתי במחנה שבויים, מדוע לא ניגשתי מיד לאיזה קצין אמריקאי ראשון, אולי אפילו יהודי, ואומר לו, אדוני, שלח אותי מיד, אני יהודי? זה בכלל לא היה במחשבה שלי. זה, כשכתבתי את הספר שלי, היה בשבילי הוכחה, עד כמה עמוק אני שקעתי לתוך ההוויה הנאצית הזאת. עד כמה עבה עטף אותי האור של האויב. כמו איזה שוריון. ואתה לא יכול ברגע אחת לצאת משוריון כזה. זה היה צריך תהליך ארוך. ואיך התהליך הזה התחיל? אחרי שחרור, כמה ימים אחרי זה, הלכתי לעירייה לקבל תלושי מזון. בדרך לעירייה הזאת, בא לקראתי איזו דמות עם חליפת פסים. אבל אצלה היה כתוב יהודה.
אני המשכתי ללכת. אבל פתאום עצרתי. המילה יהודה עשה לי משהו. התחלתי ככה לנבור ונבור, פתאום הגעתי. נדמה לי שגם אני יהודי. חזרתי אליו, חסמתי את דרכו ושאלתי לו, סליחה אדוני, אתה יהודי? הוא השאיר אותי ככה עומד, התעלם ממני לגמרי, המשיך את דרכו. אני לא קיים. או שהוא פחד, לא יודע, הוא לא המשיך דרכו. זה נורא כאב לי. שוב חזרתי אליו, ובאותו רגע נזכרתי מאז שתי מילים. אמרתי לו, זה בניף אשכנזי, שמע ישראל. אז הוא הסתכל עליי, ואז הוא אמין לי. אמרתי לו, גם אני יהודי. ואז התחבקנו, בכינו, עמדנו ברחוב כמו ילדים קטנים, מחובקים ובכינו. קראו לו מנפרד פרנקל. הוא היה מבראונשווייג. הוא חזר זה עתה מאושוויץ. וזה התחיל התהליך חזרה אל עצמי, אל האמיתי שלי. אבל היו, כמו שאמרתי לכם, נשאר בתוכי. אני גם אוהב אותו. איוב עם הצלבי קרש שלו הציל את שלום. בינתיים לני כבר ידע שאני יהודי. אחרי המלחמה אמא גילתה לה. אחרי ששוחררתי מהמחנה השבויים, אז גרתי אצלם. יום אחד לני חוזרת מהבית ספר, כולה בכי. אמא שואלת לני, למה את בוכה? היא אומרת שהיום הראו לנו בבית ספר סרט דוקומנטרי בריטי על שחרור מחנה ריכוז ברגן בלזן. וכשהייתי את הזוועות עם הגביעות, הכל, זה הביא אותי לבכי. וכך היא עזרה בכי הביתה. ופה היא ראה לה משהו. לא אשכח, פתאום היא נקשה אליי, חיבקה אותי ולחשה לי באוזן, יופ. כעת אני יכולה להודות. חינכו אותנו בכחש. זה הווידוי של נערה שהייתה נאצית, הייתה פנאטית. אני הרי, הייתי איתה. אמא שלה של לני אחר כך טיפלה בי. היה לי כזה אמא תחליפית. היא הזמינה אותי לקפה ועוגה ביום הראשון כשהיה לנו. זה היה בשבילי, אתם לא יודעים להעריך מה זה. ראית אותה באמת כי תחליף לי אמא. ממש כך. עשיתי מדינה משלי, והייתי ממש מאושר כשהגעתי ארצה, כן. עשיתי את השירות צבאי בהתלהבות. הקמתי משפחה, וכל ה-40 שנים האלה, בהיותי בארץ, אני החלטתי הנושא שואה הצידה, אלא כל האנרגיה לנסות לבנות פה חיים חדשים. ו-
וזה עזר לי להדחיק את העבר של השואה שלי. הנוער הגרמני שאני פגש, הרבה פגשתי. מתעניין על השואה. קרא לי לעתים קרובות. אחרי העדות שלי, ניגשו אליי תלמידים, לרוב תלמידות, עם דמעות, וביקשו אצלי סליחה. זה נורא וככה ריגש אותי. אבל אני עונה להם, אני לא סולח לכם, כי אין לי מה לסלוח. אשמה לא עוברת בירושה. אתם לא אשמים או אשמות עבור הפשעים שהדור של הסבאים שלהם ביצע. אחד התפקידים הכי חשובים של כל בית ספר, לפי דעתי, בכל אופן, לחנך נוער לביקורתיות, לחשיבה עצמאית. אותנו חינכו ממש לשנוא. אנחנו כל דבר מה שלא גרמני התחלנו לשנוא. ומי שמחנך לשנאה, מחנך לפשעים. שנאה מביאה לפשע. זה המסר העיקרי. וללמוד מהעבר. ללמוד מהעבר בשביל ההווה, בשביל העתיד.